היי גייז, מה קורה? אז כמו שבטח שמתם לב כבר מהכותרת ומהתמונה של הסרטון, היום הולך להיות מאוד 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 ורוד. אני הולכת לעשות היום סרטון לכבוד זה שחודש אוקטובר התחיל וזה חודש מודעות לסרטן השד. פה במשך, אני חושבת, 4 שנים אני צובעת את השיער שלי בוורוד לכבוד חודש מודעות לסרטן השד. כדי באמת להעלות את המודעות ולהזכיר לכם שאם הגעתם לגיל, צריך ללכת להיבדק, לכו תתייעצו עם הרופא משפחה שלכם. אני רוצה להזכיר לכולם שגילוי מוקדם יכול באמת להציל חיים. החלטתי שאני לא הולכת לצבוע את השיער שלי בוורוד. לא יודעת, לא בא לי כאילו לעבור את כל הלידה הזה עם שיער וורוד. השנה לא בא לי. אני גם רוצה להגיד לכם שבשנה שעברה, אני חושבת שזה היה, לא, לפני שנתיים, צבעתי את כל הראש שלי ממש ממש ורוד, וזה לקח מלא זמן להוציא, והיה איזה חצי שנה שהשיער שלי היה אדום בגלל זה. זה פשוט היה נורא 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 מכוער. היה לי מאוד קשה להתנתק מזה, אז אני החלטתי השנה שאני לא הולכת לעשות את זה, אבל במקום זה, אני הולכת במהלך כל חודש אוקטובר להיות אך ורק עם אדמים מברודים, רק עם ורוד, ואני אשתדל ככה שכל יום יהיה כזה ורוד קצת אחר, כאילו ביומים שאני מופרת לעלות סטורי אצלי באינסטגרם. אז אם אתם לא עוקבים כבר באינסטגרם שלי, זה הזמן, הנה, תעקבו אחריי פה באינסטגרם. אם אתם רוצים להצטרף אליי לאתגר הזה, זה יהיה ממש ממש נחמד, אז תעלו את התמונות שלכם, כמובן תתייגו אותי, אני אעלה אתכם גם לסטוריז, אני אעשה add to post, כל מיני add to story, add post to story, אני אשתף אתכם, ניתן לכם גם במה, ותודדו באמת נשים ללכת להיבדק, ואם אתם עוד לא נבדקתם, זה הזמן לקבוע את התור, כמו שאמרתי, עלול להציל חיים. It's pink. It's pink today. בואו ניכנס למדריך. אז אנחנו הולכים להתחיל היום עם טיפוח מהמותג סוקו. אני הולכת לנסות את זה כי לא ניסיתי את זה אף פעם. זה מותג של סופר פארם, זה יבוא מקוריאה. בעצם עשו ליין של מוצרי טיפוח קוריאנים במחירים מאוד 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 זולים. ותראו, המוצרים ורודים. אז הגלו סירום הזה מאושר בחלקיקי זהב 24 קראט וחומצה הילורונית, מסייע לקבלת אור לח זוהר וקורן. בוא נראה. הבקבוק מהמם. יש איזה ריח קצת של פעם. אני לא יודעת להגדיר את זה. כאילו כמו איפור או קרמים של פעם. נגיד אולי שאימא שלי הייתה משתמשת בהם שהייתי ילדה. זה גלו? זה גלו. אני גם הולכת להשתמש בקרם לחוט שלהם, אני מקווה שאתם רואים שזה באמת ורוד, זה ורוד בייבי עדין עדין עדין. קרם לחוט עשיר לפנים למראה אור זוהר, מאושר בחומצה הילורונית, מי ורדים ותמציות קמומיל ולבנדר. אוי! ובמקרה הזה גם האריזה בפנים ורודה. גם הג'ל עצמו ורוד. וואי, זה ממש שונה ממה שחשבתי שזה יהיה, הייתי בטוחה שזה הולך להיות איזה קרם לבן. הכי, הכי, הכי פשוט. אבל לא, זה כזה ג'ל כזה. חושבת שאני אוסיף כמה סמארט דרופס, זה גלווינג בוסטר של קיקו מילאנו. טיפונת מזה רק פה על הלחיים. ממש חיפשתי מייקאפ, קונסילר ופודרה באריזה ורודה. לא מצאתי, אין לי. אז אני הולכת להשתמש בטינט איידול של לנקום, בטארט מרקוג'ה קריסלס קונסילר מתחת לעיניים והלורה מרסיה פאודר. מה שכן יש לי ורוד זה קומפלקשן פרפקשן. לצלליות היום אני הולכת להשתמש בפלטת רוז גולד הזו של מק, זה הרוז גילדד פלט, תראו איזה יפה היא. רוז גולד בעיניי נחשב ורוד. אני לוקחת את הגוון הניטרלי הזה, הוא חום בהיר עם קצת נטייה אפרסקי, זה עוזר לי מאוד מאוד לטשטש את כל מה שהולך לקרות אחרי זה, אני מניחה את זה עם מברשת הקריסוויז בשקע של העין, ופשוט מטשטשת שכבה מאוד דקה של זה. שוב, זה פשוט שם בשביל לעזור לי עם הטשטושים אחר כך. אני לוקחת את הגוון הזה, שזה מין ורוד כהה בורדו, ואני הולכת להניח את זה בזווית הפנימית ובזווית החיצונית של
העין. שימו לב שאני גם משתמשת במברשת די קטנה כדי לעשות את זה, אני מאוהבת במברשת הזו, היא של מורפי, קוראים לה M124. אני הולכת לקחת עכשיו צללית קרם, זה של מותג שקוראים לו וייקון, מותג איטלקי, זה Soft Mousse Eyeshadow, המרקם של הדבר הזה מעולה, יש בזה קצת תת גוון זהב, אני רוצה ממש לדייק את זה, אז אני משתמשת במברשת שפתיים, זה The Pucker Up, ואני פשוט מניחה את זה במרכז האפף, ממש איפה שלא הנחתי עדיין את הצללית, ואני לאט לאט פשוט מטשטשת. ואני לוקחת עכשיו Dazzle Shadow Liquid של MAC, זה נראה ככה כי זה פשוט שכב במגירה, אבל הוא בסדר גמור, ואני פשוט מניחה את זה מעל. ותראו איזה יופי, איזה ברק, איזה עוצמה, וואו אני מתה על זה. חולל פינק. אז אני לוקחת שוב מברשת שפתיים Pucker Up, היא ממש טובה לדברים קטנים כאלה שאתם רוצים לדייק ולעשות כל מיני דברים קטנים, בעיקר אם זה דברים קרמים, צלליות קרם, אפילו אייליינרים עבים אפשר לעשות איתה. מברשת ממש טובה, לא רק לשפתיים. אני גם אוהבת אותה בשביל לחדד את הגבות עם קונסילר, להניח פריימר על האפף, כל דבר קטן ומדויק שאתם רוצים לעשות, היא טובה. אתם רואים את ההבדל אבל בין שני הצדדים, זאת אומרת זה מאוד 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 יפה, אבל כשמניחים את הדאזל שאדו הזה מעל, אז זה פשוט נותן לזה עוד עוצמה, ואז פתאום זה נראה ממש ממש מנצנץ וממש בולט. אני חוזרת למברשת הקטנה של מורפי והצללית הוורודה הכהה, ופשוט מחזקת את הצדדים ומטשטשת את זה עם מה שעכשיו עשינו. ממש בעדינות אני מחברת בין שני הצדדים, עם מברשת הפיינלי פאו נקייה אני מטשטשת. שימו לב שאני משתמשת בדופן של המברשת, פשוט מניחה את זה בחלק החיצוני איפה שאני רוצה לטשטש, ולאט לאט מושכת כלפי חוצה ולמעלה וכאן קדימה. אז בהחלט אפשר לראות את ההבדל בין הצד הזה והצד הזה, כאן יש באמת פס מאוד מאוד בולט, כאן זה מטושטש יפה והולך ונעלם, זה ההבדל בין מי שהשקיע עוד דקה בטשטוש ומי שלא. אני חוזרת לצללית הראשונה עם הפיינלי פור עכשיו, ואני פשוט ממשיכה לטשטש את זה כלפי חוצה. עכשיו זה הולך להתמזג לי ממש ממש טוב עם זה שהנחנו את זה שם מלפני. רואים איך כבר רק הנחתי טיפה? וזה נראה הרבה יותר יפה. אני חוזרת לאותם גוונים בדיוק ומטשטשת את קו הריסים התחתון ומעשנת את זה, האמת, די נמוך היום. למאסקרה, איזה כיף יש לי מאסקרה ורודה שאני גם אוהבת, זה ה-Double Needs של טוני מולי. אני הולכת להניח קודם כל על הריסים התחתונים ואחר כך על הריסים העליונים. אני לא בא לי להדביק ריסים היום, אבל יש לי הרגשה שהלוק הזה יצריך את זה. יש לי את הדבר המהמם הזה, יש גם פוסט בבלוג שלי על הקולקציה היפה הזו של MAC, באריזות של הוורוד שיש הזה עם הזהב, זה פשוט מושלם. Into Eternity Electric Wonder Iridescent Powder. בקטע של, לא גלו, אבל קצת חימום, אני לא יודעת להסביר את זה, זה כאילו מחמם לי את הפנים, הוא לא מט, כמו שאתם יכולים לראות, קצת סומקי, זאת אומרת, אני חושבת שהרבה אנשים יכולים להשתמש בזה כסומק, אצלי אני כאילו מחממת את הפנים עם זה. ומאותה קולקציה, זה עדיין בתוך האריזה החיצונית, זה הפייס פלט, כמובן יש גם היילייטרים וכולי, אנחנו ניקח טיפה מהברונזר הזה, שגם הוא מאוד מאוד שימרי, ואנחנו נוסיף את זה גם. כאילו לא, מרגיש לי לא מתאים לעשות בלוק כזה קונטור יותר מדי, you know what I mean? ועכשיו נוסיף קצת סומק. אני לא יודעת אם הראיתי לכם, זה כאילו נראה לי יצא מהפריים, אז זה הסומק שהשתמשתי בו. ואני אקח טיפה מהסומק, ו- you know me, נחבר אותו כאן. תראו את הדבר הוורוד המהמם הזה, הגלו, היילייטרים של גלם גלו. תראו איזה יופי, נעשה מין ויש כזה ונוסיף עוד גלו כאילו אין לנו מספיק גלו על הפנים. Yes, I am glowing. בואו נתקדם לשפתיים? זה מה שנשאר לנו? שפתיים. אז כמו שאמרתי בתחילת הסרטון, במהלך כל חודש אוקטובר אני הולכת להיות אך ורק עם אודם ורוד. בייבי ספייס, לא, זה לא נכון, רגע. What's the name of the pencil? הוא לא רושם את השם על העיפרון עצמו?
לא, זה כאילו רק על הקופסה. אז אנחנו נשתמש בעיפרון הזה שאנחנו לא יודעים את שמו, של ג'פרי סטאר קוסמטיקס, שגם כנראה הייתי צריכה לחדד לפני שהתיישבתי לצלם את הסרטון הזה. Worst YouTuber ever. אנחנו נעשה תיכון קל. וואו, ממש הייתי צריכה לחדד את זה, זה כבר מתחיל לדקור אותי. רציתי ממש להגדיל את השפתיים. נו, אבל אני כל כך מתעצלת לעלות למעלה לחדד את העיפרון שלי. עשיתי את זה בסדר? זה היה ממש קשה. לא, אני רוצה להגדיל עוד, אבל אני לא מצליחה עם העיפרון הזה. אז לאודם שלי היום אני משתמשת בבייבי ספייס של ג'פרי סטאר. אויה, that's pink. אויה. לא יצא לי עקום. אוקי דוק. אויה, that's pink. אני רק ורודה היום. בוא נוסיף עוד קצת צומק, מרגיש לי שצריך עוד קצת. אני הולכת להשתמש ברולי פולי רוזי של קליניק, אלה ממש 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 טובים. אני לוקחת ככה טיפה על הספוגית שלי ופשוט נוסיף עוד קצת, כי אני לא מספיק ורודה. אז זה הלוק שלי להיום, הלוק הוורוד שלי עם מוצרים ורודים, כדי לתת לכם קצת השראה לכבוד חודש מודעות לסרטן השד, חודש אוקטובר. מקווה מאוד שנהנתם מהסרטון. אם אתם עוד לא רשומים לערוץ שלי, זה הזמן להירשם לערוץ וכמובן לעקוב אחריי באינסטגרם. אני אוהבת את כולכם, שיהיה לכולם המשך שבוע נפלא, ואנחנו ניפגש בסרטון הבא. Love you guys. Bye.